בסרטון זה נסביר על ניהול הרשאות ומשתמשים במערכת. סייר ההרשאות הוא כלי להגדרת ההרשאות למשתמשי המערכת. כלי זה מאפשר להגדיר הרשאות כתיבה וקריאה לתפריטים, מסכים, תוכניות ודוחות, או למנוע לגמרי את הגישה לישויות אלו עבור משתמשים מסוימים. ההרשאות במערכת ניתנות לקבוצות של משתמשים. מגדירים משתמש מסוים כראש הקבוצה ומשייכים אליו את המשתמשים האחרים. כך, מגדירים את ההרשאות רק לראש הקבוצה והאחרים יורשים ממנו את ההרשאות. בנוסף, יש משתמש מוגדר מראש של מנהל המערכת שנקרא טאבולה, המורשה תמיד לכל הישויות ואין אפשרות להגביל עבורו את ההרשאות. תחילה, נדגים פתיחה של קבוצת משתמשים חדשה ומתן הרשאות לקבוצה זו. פעולה זו מורשה לבצע משתמש מקבוצת הרשאות טאבולה. מתפריט מנהל מערכת, תחזוקת מערכת, משתמשי מערכת, נריץ את התוכנית הוספת משתמש חדש. למשתמש החדש נקרא טכנאים, והוא ישמש כראש קבוצה לכל המשתמשים במערכת שהם טכנאים. נשאיר את עמודת הקלט הרשאות לפי ריקה, מכיוון שהמשתמש החדש אמור להיות בעצמו ראש קבוצה. ונלחץ אישור. נפתח את מסך הרשאות מערכת למשתמש ונשלוף את המשתמש החדש שיצרנו. כדי שראש הקבוצה לא יתפוס רישיון של משתמש, נסמן עבורו את העמודה לא פעיל, וזאת בהנחה שראש הקבוצה אינו צריך לעבוד במערכת. כדי להגדיר את ההרשאות לקבוצה זו, נפעיל את צייר ההרשאות. בחלון הקלט נבחר את ראש קבוצת ההרשאות שהרגע הגדרנו. ההרשאות שנגדיר חלות רק בחברה הנוכחית, ממנה הפעלנו את הסייר. אדגים כעת מתן ההרשאות לקבוצת הטכנאים במסך קריאות שירות, אך סדר הפעולות דומה במתן ההרשאות לכל יתר הישויות. כאשר טוענים את הסייר בפעם הראשונה, אין למשתמש החדש הרשאות בכלל, כפי שניתן לראות על ידי סימן ה-X ליד התפריט הראשי. בלחיצה בקליק ימני מוצג תפריט שמאפשר לבחור מתן הרשאות כתיבה, קריאה או לשלול הרשאות. לכן נגדיר תחילה הרשאות מלאות לכל התפריט הראשי, כלומר הרשאות כתיבה, ונתחיל לצמצם לפי הצורך. הניווט בסייר דומה לניווט בתפריטי התוכנה והמבנה זהה. נוריד לקבוצה זו את ההרשאות לתפריט כספים ונמשיך לשלול הרשאות לתפריטים ומסכים נוספים. נעבור להדגמה של מתן ושלילת הרשאות שונות במסך קריאות שירות. ניתן לתת או לחסום הרשאות למסך, למסכי בין, להפעלות ישירות ולעמודות ולטפל בהגדרה של הודעות הזרה. בקליק ימני על שם המסך נבחר להציג את רשימת העמודות של המסך על ידי בחירה ב-Form Columns. נגדיר כעת לטכנאים שהעמודה משעה היא עמודת חובה. נלחץ קליק ימני על שם העמודה ונבחר Mark is Mandatory. שימו לב שליד שם העמודה מופיע כעת האות M המציינת שזוהי עמודת חובה. בתחתית המסך ישנה אפשרות לסמן את העמודה No Record Deletion כדי למנוע ממשתמשים למחוק רשומות ממסך זה. נפתח את רשימת מסכי הבן והפעלות הישירות הקשורים למסך קריאות שירות. במסך הבן עבודה נגדיר שהעמודה אחוז הנחה תהיה עמודת קריאה בלבד. במקרה של הטכנאים אין סמכות להחליט על מתן הנחות ללקוחות. על ידי לחיצה בקליק ימני על כותרת המסך ובחירה ב-Form Warning Messages נוכל לראות הודעות הזרה שמתקבלות במסך זה ובמידת הצורך להפוך הודעות אלה להודעות שגיאה או לקבוע שלא תופיע כלל הודעה. לדוגמה, נשנה את ההודעה שמתריעה כי אין יתרה מספקת ממוצר מסוים במחסן להודעת שגיאה. נזכיר כאן גם את האפשרות להעתיק את ההרשאות שהגדרנו למשתמשים אחרים. אפשרות זו משמשת במקרה של קבוצה עם הרשאות דומות. במקרים אלה נעתיק את ההרשאות ואז נערוך אותם בנפרד. בקליק ימני על התפריט הראשי נבחר ב-Copy to other users.
העתקה מהתפריט הראשי מבטיחה שעץ ההרשאות יועתק בשלמותו. בחלון הנפתח נבחר בקבוצה אליה אנו מעוניינים להעתיק את ההרשאות. כדי לערוך את ההרשאות של קבוצת מנהל המשמרת, נפתח מחדש את הסייר ונבחר בקבוצה זו. באותו אופן, ניתן להעתיק את ההרשאות לחברות אחרות על ידי בחירת Copy to Other Companies, ובכך לתת לקבוצת הטכנאים הרשאות זהות בחברה אחרת. כדי לאשר את ההרשאות שזה עתה הקצנו, נבחר באפשרות שמור מהתפריט העליון קובץ. המערכת תבצע פעולת אישור אוטומטית שאורכת זמן קצר. כעת ניתן לסגור את הסייר. ההרשאות החדשות תיכנסנה לתוקף ברגע שהמשתמשים להם הוגדרו ההרשאות ייכנסו מחדש לפריוריטי בחברה המתאימה. כדי לעיין בתיעוד השינויים שנעשו בהרשאות משתמש, ניכנס למסך לוג הרשאות דרך התפריט תוצאות נתינת הרשאות. נוכל לשלוף רשומות לפי שם המשתמש עבורו בוצע השינוי, המשתמש שביצע את השינוי, תאריך השינוי או כל ערך אחר במסך. נשלוף לפי המשתמש טכנאים. נוכל ללחוץ F4 כדי לראות את כל הרשומות שנשלפו בתצוגת טבלאית. נצרף כעת משתמשים לפרופיל ההרשאות טכנאים. תחילה נריץ את התוכנית הוספת משתמש חדש. נוסיף משתמש בשם עדי. ונקשר אותו לפרופיל ההרשאות שכרגע יצרנו. המשתמש החדש יירש את ההרשאות שהקצנו לפרופיל ההרשאות טכנאים, מבלי שנצטרך להגדיר אותן בנפרד עבורו. במסך משתמשי מערכת נוכל לשלוף את המשתמש החדש ולראות שבעמודה ראש קבוצת הרשאות מוגדר טכנאים. במסך הבין הרשאות מערכת למשתמש, נוכל לאפשר או לשלול גישה לביצוע פעולות נוספות על ידי משתמש כלשהו. לדוגמה, נוכל לסמן את העמודה פריקת נתונים ממסך, המאפשרת למשתמש לפרוק נתונים ממסך לגיליון אקסל או לקובץ, ואף לסכם ערכים של עמודת מסך. נוכל גם לסמן את העמודה עיצוב מסמכים כדי לאפשר למשתמש לשנות פורמט בו מופקים תעודות ודוחות נבחרים, ואת העמודה עיצוב מסכים ותפריטים כדי לאפשר למשתמש לשנות מראה של מסכים ותפריטים. כל משתמש יכול להגדיר לעצמו חוקים עסקיים, אך אפשר לתת למשתמשים נבחרים הרשאה להגדרה של חוקים במחולל החוקים העסקיים, שיחולו גם על משתמשים אחרים. המחולל מאפשר לקבוע פעולות מסוימות, כמו משלוח דואר או הופעות הודעת שגיאה או עזרה, כאשר משתמש משנה רשומה, למשל משנה לתעודה את הסטטוס. ניתן לעיין בתיאור מפורט של אפשרויות אלו ואחרות בלחיצה על F1 מכל אחת מהעמודות. מתפריט הרשאות נפתחת תפריט דוחות הרשאות, בו דוחות שונים המסייעים בטיפול בהרשאות במערכת. למשל, הדוח ההרשאות לפי ראש קבוצה מציג את ההרשאות שהוקצו לראש קבוצה מסוים לפי מבנה היררכי של תפריטים וישויות במערכת. כאן מסתיימת ההדגמה של מתן הרשאות בפריוריטי.